בכלל מבין למה הוא לא מספר לך שום דבר? אין לך מושג מהדברים שמתרחשים בחיים שלו. את לך לתת לרני לדבר? בבקשה. סטיקי רוצה שתבואו אליו לשיחה. הוא אומר שאני לא מספיק משקיע במתמטיקה וגיאומטריה. סתם החליט לי לטפל עליי. זה לא טוב, למה אתה ישר מאמין לו ולא לי? זה אבא שלך, למה? אני עוד לא מאמין לאף אחד. אבל ביי קודם קצת תשמעו. אני בטוח את זה לא סתם להתפלל לך, הוא צודק. מה זה צודק? תגידי, מה זה צודק? יש לו סטנדרט שהוא קבע למעט ההשקעה, אז עם כל הכבוד אני שלי ילד מיוחד. הוא לא צריך להתקשר לשום סטנדרט, אתה מבין מה שאני אומרת לך? לא שלך, לא של סגי ולא של אף אחד אחר. בועה. תגידו חברים, אתם שמתם לב שרק התנאנו שהוא מתקשר? תארי חבר'ה, אתם יודעים שיש שחצי שקוראים לו עמית והוא ילד חרטה. כן, כמו שאתם יודעים, ומה שעמית הרגע שם זה הקקי שלו. כן חבר'ה, טוב אני מעלה את זה, ביי.